אנחנו זכינו פה להיות בתפילה עם הילדים האלה של ירושלים. אז יש משהו בתפילה, תזכרו אותו כל פעם. אנחנו אומרים באשרי אשר בביתך, תהילה לדוד, הרוממך אלוהי המלך, ועברך שמך לעולם ועד. אלוהי המלך זה הקדוש ברוך הוא, מה זה שמך? מה, יש שני דברים שונים? אנחנו מברכים, מעלילים את הקדוש ברוך הוא, ומברכים את שמו, אותו דבר כתוב, בכל יום מברכך, ועלה שמך לעולם ועד. אז מברכים אותו, ומעלילים את שמו. אלא, כמו שאצל בני אדם, יכול להיות אדם שהוא טוב, והשם שלו לא כל כך. או יכול להיות לא טוב, והשם שלו טוב. לא תמיד זה אותו דבר. ואצל הקדוש ברוך הוא, גם הוא טוב, אתה קדוש, ו... שמך קדוש. השם שלו זה כמו הוא. מה זה, מה הגורם שהשם של הקדוש ברוך הוא יהיה קדוש? אז כתוב שמי שגורם לקידוש שם השם בעולם, זה עם ישראל. יש פסוק, כי שמך נקרא על עיריך ועל עמך. זאת אומרת, על כל אחד מכם כתוב שם השם. הוא גורם ששם השם יתקדש, הוא גורם שיואבו את השם. כתוב כי גם הבית הגדול והקדוש שנקרא שמך עליו. שכשבית המקדש נבנה, אז שם השם מתקדש בכל העולם. כל נערו אליו כל הגויים. כל העולם יבוא למקום הזה. בזכות הבית הזה, בזכות המקום הזה, בזכותכם, יהיה קידוש השם מסוף העולם ועד סופו. אמן.